האיראנים וחיזבאללה וחמאס נחושים, והם מבינים שלמשוך זמן, זה מקשה עלינו, מקשה על האמריקאים. כל עוד אנחנו וארצות הברית נמשיך להתנהל על פי הכללים של אתמול, של הפרופורציונליות, של לנסות לא לפגוע באנשים, לא לסגור מים, לא לסגור חשמל, אז הם ישברו. מינימום זמן, מקסימום מכות צריך להיות. אנחנו חייבים מקסימום מכות. אנחנו חייבים להתחיל לנוע צפונה, להשמיד כל מה שבדרך, וכל מה שאנחנו תופסים, לספח ולהמשיך. אם צריך להגיע עד לביירות, עד לביירות. צריך להמשיך עד שזה נגמר, במקביל את כל התשתיות לפרק. מים, חשמל, רק ככה יבינו. ובאיראן תסתכלי מה קורה. אנחנו שבועיים מפגיזים, יש בערך 1,000,000 חיילים וחיילי המשמר המהפכה ביחד, והרגנו בערך 1,500 אנשים בסך הכל, כולל אזרחים. אנחנו לא, והחשמל עובד שם, המים עובד שם, הטלוויזיה עובד שם. נקודה חשובה מאוד, איך יכול להיות אחרי כל כך הרבה הפצצות, רק יש 1,500, שגם באיראן אנחנו עושים הקש בגג. את הבסיסי בסיס ומשמרות המהפכה באופן הרמטי הזה שאנחנו תוקפים, עד עכשיו חייב להיות אלפי הרוגים של בסיס ומשמרות המהפכה. למה אין? כי אנחנו עושים הקש בגג. זאת אומרת, הפלת המשטר על פי ההפצצות האלה לא יגיע ליד. הם הרגו ביום אחד פי 20 ממה שאנחנו וארצות הברית ביחד הרגנו כל המלחמה.